לכולן, והיום תרגיל בטן מהמם בעיניי לכל אחת מאיתנו, אבל בעיקר לנשים בהיריון, ובעיקר לנשים בהיריון שיש להן כבר היפרדות בטנית. זה יכול להיות שזה הריון ראשון, יכול להיות שזה כבר היפרדות בטנית שהן סוחבות מההיריון השני. זה תרגיל שאנחנו נעשה אותו עם כדור פיטבול, כדור פיזיו. זה לא חייב להיות אם אין לכן, אתן יכולות גם להניח את היד על כיסא או על שרפרף או על כדור קטן, אבל זה מאוד מאוד טוב ונוח עם פיטבול וגם מחזק את כל הגוף. אז בואו נתחיל בתכלס, נראה מה אני רוצה. אז אנחנו נמצאות על הברכיים. קודם כל, מי שלא נוח לה על הברכיים, להביא קרית ולשים מתחת לברכיים, אוקיי? עכשיו יש לנו אמה אחת שנמצאת על הכדור, ברכיים בקו ישר מתחת למפרקי הירך. את היד המשוחררת אנחנו שמות על הבטן, אוקיי? גם הריוניות עם בטן שמגיעה לפה, לשים את כף היד על הפופיק לגעת. שימו לב שהיד שנמצאת על הפיטבול, היא לוחצת כנגד הפיטבול, אוקיי? אנחנו לא שוקעות למטה, אנחנו דוחפות עם האמה כנגד הפיטבול ועולות למעלה בית חזה פתוח. כך אנחנו מחזקות גם את זופי הגב, גם את חגורת הכתפיים, גם את היד עצמה. מה התרגיל? אנחנו לוקחות אוויר, מנפחות את הפופיק לכיוון המזרון, לכיוון כף היד, בהוצאת אוויר הפופיק עולה למעלה וכף היד עולה למעלה. אני מקווה שאתם מצליחות לראות את זה בסרטון. שאיפה, בטן מתנפחת אל כף היד, נשיפה, הפופיק עולה למעלה ומתרחק מכף היד, בלי שאני מזיזה את כף היד, אני מזיזה את הבטן. עוד אחד, שאיפה, נשיפה, פופיק למעלה, סוגרים נאספים פנימה ולשחרר. ואותו דבר כמובן עם היד השנייה. שימו לב שכל הגוף נשאר יציב, אוקיי? אני לא נוסעת קדימה או אחורה. כתפיים למטה, כף יד על הפופיק, שאיפה, בטן מתנפחת. נשיפה, בטן נאספת, הפופיק עולה מעלה. עוד פעמיים, הרבה אוויר. פופיק אל כף היד, להוציא אוויר, והפופיק מתנתק ממש מכף היד, מתקרב אל הגב. שום דבר לא זז חוץ מהבטן. פעם אחרונה, לא לשכוח. ונשיפה, מצוין, ולשחרר. אז זה תרגיל בטן מעולה לכולן, אבל שוב, בעיקר זה יכול להיות טוב לנשים בהיריון שבשלב מתקדם אפילו, שאנחנו לא עושות תרגילי בטן בשכיבה על הגב כבר ומנתקות ראש ושכמות, זה לא נוח ולא כל כך יעיל. וגם למי שיש היפרדות בטנית והיא לא בהיריון, אוקיי? היא כבר אחרי או לפני. אז תעשו, תנסו, תספרו לי איך היה לכם, וכל שאלה שיש לכם בנושא של פילאטיס, פילאטיס לנשים בהיריון, פילאטיס לנשים אחרי לידה, אני פה ואני מאוד מאוד אשמח לענות, זה נושא שמאוד קרוב לליבי. ביי!